המצורה מתאהר. זו פרשת המצורה. תורת המצורה ביום טהורתו. מי הוא המצורה? המצורה הוא אדם שבגלל מעשיו, בגלל התנהגותו המוסרית, הוא מנודה מן החברה. עליו אומר הכתוב, בדד יושב מחוץ למחנה. אבל אחרי שאדם יושב מחוץ למחנה, הוא עושה חשבון נפש. כשהוא עושה את חשבון הנפש הראוי, הוא ראוי מחדש להיכנס אל החברה בחזרה. ואז הוא צריך להביא שני ציפורים. ציפור אחת שהכהן שוחט, והציפור השנייה, החיה, שטובלים אותה בדם הציפור השחוטה, וזורקים אותה על פני השדה. מה זה הטקס הזה? הטקס הזה מזכיר לנו את הנעשה ביום הכיפורים בבית המקדש, שיש שעיר אחד שקרב על גבי המזבח, ויש שעיר אחד שמשולח על פני השדה גם כן. וכאשר הוא משולח על פני השדה, הוא מתמוטט בצוקים. אותו דבר גם הציפור החיה הטבולה בדם, היא נטרפת על ידי בעלי חיים אחרים. ציפור מלאה בדם נטרפת. מה הדבר הזה בא ללמד אותנו? כשם שביום הכיפורים יש ערך לכוחות הסוערים. סעיר זה מלשון סערה. יש ערך לכוחות הסוערים להיכנס אל תוך הקודש פנימה. וחלק מן הכוחות הסוערים צריכים להיות משולחים החוצה. אותו דבר, כוח הדיבור שמשתמש בו האדם, חלקו קדוש, חלקו תמה. מה שקדוש ראוי להיכנס אל הקודש פנימה. מה שתמה צריך להיזרק על פני השדה. כאשר האדם חוזר אל החברה האנושית, הוא בעצם צריך להתייחס אל האוהל שלו, אל הבית שלו, כאל קודש קודשים, כאל מקדש. ובתוך המקדש הזה להתנהג כראוי ולעבור איזה מין יום הכיפורים פרטי משלו.